שתי עלמות, שתי עלמות יפות ותאומות. הן היו תמיד כל כך דומות, כל כך דומות היו העלמות. ואהבתי את שתיהן אלי, זאת שלי הייתה וזאת שלי, ככה באו לי צרות טובות. וואי, אתם לא מבינות, טוב שבאתם, אתם חייבים לשמוע מה כתוב בעיתון. תקשיבו שנייה, יואב, תקשיב. מוזיאון ההתיישבות ביפעת יוצא בהודעה דחופה לציבור על סגירת המוזיאון לאלתר. מה? סיבת הסגירה היא חיפושים מסיביים אחרי יומן עתיק אשר לכאורה מתעד את חלוקת עמק יזרעאל בין היהודים והערבים, יומן שחשיבותו ההיסטורית עשויה לפתור סכסוך ארוך שנים באזור, וכעת נודע שניתן למשמרת לידי לוטננט פיליפ האצ'יסון, אשר איבד את היומן במקום הימצאו האחרון בקיבוץ יפעת. רגע, לא הבנתי. מה? סגרו את המוזיאון. דימה, זה לא הוגן, למה דווקא עכשיו? תעשי משהו. עומר ממוש, אל תבכי, יהיה בסדר, אנחנו נפתור את העניין, אל תדאגי. נמאס לי, אני הולכת לחדר. לא יודעת מה לעשות. כן, זה נורא, זה לא יעבוד בחיים. ואנחנו יודעים שאתם מבאסות, אבל יש לנו סוד בשבילכם. הפמות הזה? זה סבתא אחר. סבתא אחר? הוא קסום. אפשר להשתמש בו כדי לחזור אחורה בזמן. פשוט מחזיקים אותו מעל הראש, מסובבים 3 פעמים ואומרים לאן רוצים לחזור. זה יכול לעזור לכם להציל את הבת מצווה. אז שיהיה המון בהצלחה. בהצלחה. אז נסובב 3 פעמים? כן. 1, 2, 3, 60 שנה מהיום בקיבוץ יפעת. כמובן שלא. מצחיק מאוד, נועם ויואב. כן, מאוד מצחיק. יואו, זה באמת הצליח. יואבי הצליח, הגענו לעבר. וואו. איזה וואו. רגע, מה עם היומן? לא יודעת, הוא נמצא. זה. וואו. את מי נשאל? אולי מישהו בחוץ יכול לעזור לנו. אולי, בואי נחפש. סליחה? את ראית אותו? את מי? את הקצין פיליפ. אינני יודעת על מה את מדברת. בוא נלך לחפש במקום אחר. בוא נלך לחפש במקום אחר. יואבי? אינני יואבי, שמי הוא עשאל. ראית את הקצין פיליפ? אינני יודע מי זה הקצין פיליפ, אבל כל הקצינים נפגשים בעוד חצי שעה לארוחת צהריים. נמצאים שם ואוכלים. תמיד הם מקבלים את האוכל היותר טוב. עכשיו לכו מכאן ילדות, אתם מפריעות לי בעבודה. תודה. אבא! זה אבא, אני לא אבא שלכם. מה קורה בנות? בואו שבו, אתם רוצות שאני אספר לכם סיפור? אתה יודע איפה חדר האוכל? חדר האוכל יכול לחכות. שבו, אני אספר לכם קודם כל סיפור על הרפת שלנו בקיבוץ. לא, אנחנו צריכות להגיע לשם מהר. מה בוער לכם? יש את כל היום. שבו ותשמעו סיפור מורשת, סיפור שיקח אתכם אחורה וקדימה. לא, אנחנו צריכות להגיע לשם ממש מהר. טוב, אז חדר האוכל הוא פה משמאל. תודה. להתראות. הטרם סיימתם לאכול? היום קצר המלאכה מרובה, קדימה חברים, קדימה. שלום. בנות לוינסקי החמודות, באתן לעזור לי בשטיפת הכלים? ראית את הקצין פיליפ? הקצין פיליפ. ישבו פה היום הקצינים, ישבו בשולחן ודנו בעניינים חשובים, יקירותיי. אינני נוהגת להקשיב לדבריהם של הקצינים, אך היום הם דנו בנושא חשוב במיוחד. ואם תמצאו אותו, עליי לבקש מכם שתמסרו לו את הפנקס שנשאר מאחור.
האם נוכל לסמוך עליכן בנות שתמסרו אותו רק לקצין פיליפ? כן, רק לפיליפ. דיקי! איפה נשים את היומן? בוא נשים אותו שם! כן, רעיון מצוין. עוד שעה בת מצווה, חייבים למהר! בואי, ניכנס למיטה. יודע חקלאי פיקח והוא הנחיל זאת לצבא שאת הזן יש לשבח ולהיטיב בהרכבה היטיב בהרכבה הוחלט ונלקחה שיבולת תרכיבו החרבות חמרה המערבולת יצא נחל השדות הנחל השדות אור הכרוב ואור הטרד העגבניה לכידון אור הנחל מסחרר את אור החסה אור הצלות אור הטנק רתום לפרד אור הסיירי התות אור הנחל מסחרר את אור ההאחזות איזה חלום! מה, גם את חלמת? עכשיו אפשר סוף כל סוף ליהנות בבת מצווה מחר. כן, וגם נחזור אותה. אז באמת הוא חשוב. כן. בוא נעלה למעלה. וואי, אתם לא מבינות, טוב שבאתם, אתם חייבים לשמוע מה כתוב בעיתון. תקשיבו שנייה, יואב. ביטלו את מרתון טבריה בגלל מה? מזג האוויר. מה? עוד פעם? זה בלתי אפשרי, כל פעם אני מתאמן ומבטלים, אני הולך לחדר. וואי, תודה נועם, יואב, הצלתם תודה שהצלתם אותנו. מה אתם מדברות? לא משנה. יקום חיה למשך זרע וחקלאי יקרא אל בול יש נחל שיודע הרע לזרום כדי לתת יבול כדי לתת יבול זה פירושו של משק עזר ככה ייכתב בדוח כל השקעה של צלום וגזר היא השקעה לזמן ארוך רק אל תעשה לברוך אור הכרוב ואור הטלת העגבניה לכידון אור הנחל מסחרר את אור החסה אור הצלות אור הטנק רתום לפרד אור הסיירי התות אור הנחל מסחרר את אור ההאחזות לחצים עולים עמות במתח קולט וטרוף כמו חייל והתמצאות יפה בפתח יוכיחו ארוכות מצב יוכיח הבצל ראשי קרובים אין רחש עלפת מגרש כנפיים שורות עובר מלחש ההאחזות 5-5 יוכיח החמש אור הכרוב ואור הטרד העגבניה לכידון אור הנחל מסחרר את אור החסה אור הצלון אור הטנק רתום לפרד אור הסיירי התות אור הנחל מסחרר את אור ההאחזות והחקלאי פיגח והוא הנחיל זאת לצבא שאת הזן יש לשבח ולהיטיב בהרכבה די לטיף את ההרכבה הוחלט ונלקחה שיבולת